שאני לא מבין בכלל מאיפה היא צצה. למה יש לי חשד שזה רוח המפקד? כי אתה כבר המון זמן מוליך את המהלך שראש הממשלה מנסה להוליך אותו. דווקא לא נכון. תן לי לומר משהו. העניין של חוסר אמון בראש השירות הוא עניין שראש הממשלה מוליך קמפיין מאוד מאוד גדול נגדו, ולצערי ראש הממשלה החליט להפוך את שירות הביטחון לארגון עוין. סליחה? חס וחלילה, איך אתה מדבר? אני לא... מה שאתה שומע. הוא לא אחראי על 7 באוקטובר, האחראי הראשי, ראש השב"כ? למה אתה מגן עליו? הוא לקח עצמות, אז שילך כבר הביתה. טוב, באמת, ראש העם, תלך אתה הביתה. אני לא דרג נבחר, אני דרג ממונה ומשלמים לי משכורת. אבל אם יגידו לי ללכת הביתה, אני צריך ללכת הביתה. אם יהיה בי אמון מצד הנהלת הרדיו, אז אני אלך הביתה, אני לא דרג נבחר. שרון. רק הקדוש ברוך הוא שם אותי שליח פה, זה הכל, כנראה, לתקופה הזאת.